שמי ענת ואני מטפלת במגע. יום האישה הבינלאומי בפתח, והוא רגע לעצור ולחגוג אותנו, הנשים החזקות, המובילות, הדואגות והאוהבות. לקחת רגע שהוא רק לעצמנו, להתנתק מהכל וליהנות מחוויה מפנקת שתמלא אותנו באנרגיה מחודשת. אצלי בקליניקה אני מציעה עיסוי מפנק במיוחד לנשים, חוויה שמרגיעה את הגוף ומתינה את הנפש. העיסוי מתחיל במגע רך ומרגיע, שבו אני מרגישה אותך, את העומס הניכר על השכמות והצוואר, ומפיגה את כל הלחצים והמתחים. מרככת את פנייך, מעשה ומזרימה דם בראש ובקרקפת. מניחה מגבת חמימה להרגעת העיניים, ולוקחת אותך למסע של אובדן חושים, תוך כדי שמים חמימים זולגים ברכות על עינייך ושערך, ומאפשרת לך להתמסר לשקט ולניחוחות ולרגע של שלווה אמיתית. אני מזמינה אותך אליי. קחי לך, כי מגיע לך.